שר יובל שטייניץ, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב. ברכות לדובדבן ולשבק ולכל מי שהיה מעורב בלכידה הזאת. שמעת את הדברים של אריק עוד לפני שאנחנו נוגעים בשאר העניינים של סדר היום. ישראל עושה מספיק כדי להרתיע מחבלים כאלה? אני חושב שישראל יש לה הצלחות בלתי רגילות במאבק בטרור. אני חושב שאנחנו המדינה היחידה בעולם שמצליחה לסכל להערכתי מעל 90% מפעולות הטרור או תכנוני הטרור שמתגבשים נגדנו. זה חסר תקדים בקנה מידה עולמי, וגם שקורה משהו, אנחנו רואים שברוב המקרים בסוף מביאים את האחראים לדין. אומר האח של החייל, אפשר להבין אותו, הוא מדבר מהלב, והוא אומר בעצם, לעצור את המחבל שוב, זה בן אדם שכבר היה עצור, שקרתם אותו, זה לא פתרון. הפתרון מבחינתי זה עונש מוות, בישראל אין עונש מוות, גם לא למחבלים. למרות שיש חוקים, למרות שמנסים לקדם חקיקה כזאת. אני יכול להבין אותו, אבל לא להסכים איתו. עונש מוות יהיה הדבר הגרוע ביותר שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו, והטוב ביותר לארגוני הטרור והחבלה. זה יהיה גול עצמי שלדעתי גם זה לא יבוצע לעולם, אבל זה יהיה גול עצמי שיפגע בתדמיתה של ישראל, במעמדה הבינלאומי. אני רוצה להזכיר לך שמדינות אירופה סובלות מטרור בשנים האחרונות, אפילו יותר מאיתנו. בצרפת נהרגו מאות אנשים מפיגועי טרור בשנים האחרונות, גם בגרמניה, בבריטניה, ואין מדינה אחת בעולם המערבי שהנהיגה עונש מוות בעשרות השנים האחרונות. כן, מצד שני, אותן מדינות שבדרך כלל זוכות לביקורת מצד ישראל על הדרך שבה הן מתמודדות מול הטרור, אבל הטענה הזאת בהחלט... אנחנו מתמודדים יפה עם הטרור. כמובן זה לא מוחלט, זה לא שלטרוריסטים פעם לפעם אין הישגים, אבל סך הכל אנחנו מתמודדים בדרך מעולה עם הטרור, ומגיע כל השבחים לצהל ושירותי המודיעין שלנו, וכל זה בלי שאנחנו גולשים לגולים עצמיים שנסכם עולה על תועלתם, כמו עונש מוות. זה מאוד פופולרי לצעוק עונש מוות ובואו נהרוג מחבלים, כן. אבל זה יהיה אולי הניצחון הכי גדול של הטרור על מדינת ישראל. עוד נחזור, אדוני, לטרור בהקשר האיראני, עוד מעט בהקשר הצפון קוריאני, אבל עד קודם, ברשותך, התייחסות שלך לעדות שנתן אתמול ראש הממשלה בהפתעה בפרשת 3,000, גם אתה ידעת לפני חודשיים. כמה חודשים, לפני, כן. כן, לפני כמה חודשים, אבל הטענות שלכם די דומות. לא ידענו שהמקורבים שלנו כן מעורבים בפרשה כזאת. אני עדיין מקווה שלא מעורבים, אבל אני לא רוצה להתייחס. הנושא... חקירה, נתתי עדות פתוחה כמובן, לא, כשאתה רואה את ראש הממשלה אומר, לא ידעתי שבן דודי, חברי הקרוב, מעורב בסיפור כזה, זה נשמע קצת תמוע. אני מאמין לו ב-100%, ואני גם עוד לא נקבע שבן דודו בכלל מעורב בפלילים. לא אמרנו שמעורב. אז בוא שמו נקשר בפרשה, נגיד. שמו נקשר בפרשה, בסדר, בוא לא נקדים את המאוחר. ובכל זאת, הציבור, לא רק, לא אנחנו, הציבור שרואה את הכותרות האלה, שרואה את הדברים שאתם אומרים, מה לגבה, אולי אפילו שתיים, איך יכול להיות שאנשים הכי קרובים אליכם מעורבים בפרשה כזאת? קודם כל, במקרה שלי, זה אנשים שלא, המעורבות שדובר עליה אולי, היא לא בתקופה שעבדו אצלי. אבל זה לא משנה, גם רבין לא ידע על שבס. וגם בפרקליטות לא ידעו על רות דוד, שהייתה בחירה אצלם והייתה באותו זמן מעורבת בשחיתות. אם חס וחלילה, אני מקווה שזה לא המקרה, אבל אנשים נגועים בשחיתות, הם לא מפרסמים את זה גם לא בסביבתם הקרובה. אבל בכל מקרה, אני לא רוצה להתייחס לנושא. נושא עדיין בחקירה או בבדיקה, נראה מה ילד יום. טוב, אז נעבור לנושאים היותר מורכבים של השולחן, צפון קוריאה. ויש לה קשר לאיראן, ראינו שגם אתמול במסיבת העיתונאים, דונלד טראמפ מתייחס לאיראן, אומר הביטחון שלהם ירד, ואולי עוד כמה חודשים נשוב איתם לשולחן המסע ומתן. זה מדאיג את ישראל? לא, אני חושב שמה שקורה עם צפון קוריאה, אני אומר שני דברים. קודם כל, מוקדם לברך על המוגמר. זאת התחלת תהליך, אנחנו עוד לא יודעים אם הוא יסתיים בהצלחה. הוא יכול להסתיים בהצלחה, יש סימנים מעודדים, שזה עשוי להסתיים בפירוק מוחלט של צפון קוריאה, לא רק מהנשק הגרעיני, אלא גם מהתשתיות שלה, היא גם פוצצה חלק מהן, ולפי ההצהרות יש נכונות כזאת, אבל בוא לא נקדים את המאוחר, כבר היו הסכמים או מסעים מתנים עם צפון קוריאה, שאופרו או שנכשלו. אם
ואני אומר, אם גדול, אם באמת אנחנו נראה במהלך החודשים הקרובים, שבאמת צועדים לפירוק מלא, לא רק של הארסנל הגרעיני, אלא גם של התשתיות הגרעיניות, שאפשרו את יצירת הפצצות האלה, של צפון קוריאה, זה דרמטי. הלחץ על איראן לפרק לחלוטין, לא רק לשמור לשבע שנים, 110 שנשארו, אלא לפרק לחלוטין את תעשיית הגרעין שלה, יגבר, כולל דרך אגב הלחץ בתוך איראן של אנשים כן. שיגידו אין בזה טעם, בוא נפרק את זה. אבל מה ראינו כאן במקרה הזה? שכבר הלילה אומר דונלד טראמפ, אנחנו מפסיקים את התרגילים הפרובוקטיביים שאנחנו עושים עם דרום קוריאה, זה כמובן תופס את סאול בהפתעה. אם אנחנו מנסים להשליך את זה על המצב שלנו, זו סיטואציה אחרת, אבל פתאום אפשר לדמיין מצב שעוד כמה חודשים דונלד טראמפ יגיד, אנחנו מפסיקים את התרגילים הפרובוקטיביים שאנחנו עושים עם ישראל, כדי באמת לשבת עם האיראנים לשולחן המשא ומתן? לא, יש הבדל עצום ביחסים, וגם במטרת התרגילים. התרגילים עם ישראל הם לא רק בשבילנו, הם במידה רבה בשביל האמריקאים. דרום קוריאה בעלת ברית של ארצות הברית, וגם אנחנו. כן, כן, אני גם לא בטוח שזה לגמרי בהפתעה, אני אופתע, זה באמת, אם זה בהפתעה, זה מוזר. לפחות הדיווחים שאנחנו. זה הדיווחים, אני לא בטוח שהם נכונים, כי נראה לי דווקא שבחודשים האחרונים היה תאום עדוק, כולל כמה פגישות, בין טראמפ ואנשיו לבין הדרום קוריאנים וגם היפנים, לכן אני אתפלא אם לא היה שם איזשהו תאום מראש. בסך הכל, אני רוצה להזכיר דבר אחד, רק לפני חצי שנה, חששנו כאזרחי העולם, ממלחמה שעלולה להידרדר למלחמה גרעינית בין צפון קוריאה לארצות הברית, עם אפשרות ריאלית, ככה זה נראה, שצפון קוריאה תתקוף גרעינית את יפן. לדעתי יפן הייתה אמורה להיות המטרה הראשונה שלהם, מסיבות היסטוריות. ועכשיו אנחנו מדברים על אפשרות שנראית אבל לא בלתי ריאלית, לא בלתי, אפשרות סבירה של פירוק מוחלט של צפון קוריאה ושל האזור הזה מנשק גרעיני. מה זה יקרין באזור שלנו? קודם כל זה יקרין לאיראנים, שאפילו צפון קוריאנים שהתקדמו יותר מהם נאלצים בסוף לוותר. אז למה להמשיך ולסבול מסנקציות ומפגיעה כלכלית כל כך אמורה, אם בסוף אתה לא מגיע למטרה וגם צפון קוריאה נכנעה? שנית, שימי לב, כנראה, שוב אני אומר בזהירות כי שום דבר עוד לא גמור, שההסכם הזה מטפל גם בטילים בליסטיים. שוב, אם צפון קוריאה תתפרק מהטילים הבאים, הלחץ על איראן לעשות אותו דבר יגבר. ושלישית, בואי לא נשכח דבר אחד. צפון קוריאה תמכה באיראן, בלוב, בסוריה, הקימה כור גרעיני סודי בסוריה, שוועדת חוץ וביטחון בעצם שיערה את קיומו כמה שנים לפני שהוא התגלה. אבל צפון קוריאה מחוללת גם היא טרור באזור שלנו. היא עוזרת לאיראן לפתח כנראה טילים בליסטיים, היא עזרה לסוריה בתחום הגרעין, היא עזרה ללוב בתחום הטילים הבליסטיים. אם צפון קוריאה תשנה את התנהלותה ואת התנהגותה, גם זה מועיל בהחלט. איראן וסוריה מאבדות משענת היסטורית שלהם. טוב, עוד שאלה. ראינו שטראמפ, האיש מומחה בעסקאות, הוא גם זה מה שהוא טוען על עצמו, וראינו אתמול איכשהו תוך 5 דקות הצליחו לסגור שם איזה חתימה על מסמך, לא יודע מה בדיוק תוקפו או משמעותו, אבל חתמו שם על משהו. מדברים המון זמן על העסקה הגדולה של טראמפ לשלום במזרח התיכון, לשלום בינינו לבין הפלסטינים. אתם יודעים משהו על זה? יש לכם איזה מושג לאן זה הולך, מה הוא מתכנן לנו? כי מתישהו ברור לכולם שזה יגיע. קודם כל, תרשה לי להציע פרשנות שונה לגבי אתמול. זה לא 5 דקות. היו מגעים בין שרים ובין בכירים, בין שתי המדינות שנמשכו כמה חודשים, והמסמך שנחתם אתמול, אני משוכנע שהוא לא הודפס במהלך הפגישה, אלא היה מוכן כנראה הרבה קודם. היחסים האינטימית בין שם. הרבה קודם. בדרך כלל, בדברים כאלה, לא שאין מה לסגור בסוף, ולא שדברים לא עשויים פתאום להתפוצץ, אבל הרוב מוכן מראש. בסדר, גם המסע ומתן בין הפלסטינים, המסע ומתן לא קיים, אבל הנקודות כבר נמצאות על השולחן. אז 5 דקות או לא 5 דקות. אנחנו יודעים מה האיש מתכנן? אני לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד שברור לנו, ומשיחותיי נראה לי שברור גם לאמריקאים. זה בכלל לא חשוב איזו תוכנית אתה שם על השולחן, כי אין כרגע פרטנר לשלום. לא החמאס בעזה, שהוא ארגון טרור, ולא אבו מאזן, שמתגלה כמנהיג האנטישמי ביותר בעולם. גם הרודן המטורף הזה מצפון קוריאה לא נראה כמו פרטנר עד לפני, לא יודע, כמה שבועות. והנה,
בכל זאת קרה שם משהו. כן, אבל אני רוצה להזכיר לך, קודם כל זה נכון מה שאתה אומר, לכן ההפתעה כל כך גדולה, אבל גם הרודן הזה מצפון קוריאה כבר הכריז לפני כמה שבועות שהוא מוכן לפרק את הארסנל הגרעיני שלו ואת התשתיות הגרעיניות שלו, ואפילו הוא ערך פיצוצים תקשורתיים בחלק מהתשתיות הגרעין שלו. יותר יעיל, פחות יעיל נשים בצד, אבל זו הייתה הפגנת נכונות. אנחנו לא רואים אצל אבו מאזן, אני לא מדבר כבר על החמאס, אצל אבו מאזן, אפילו התחלה של נכונות להכיר בזכות העם היהודי להגדרה עצמית או למדינה משלו. כלומר, הדבר הכי בסיסי של זכות השני להתקיים, זכות השני להגדרה עצמית, לא קיים במקרה הפלסטיני. נדמה שיש קונצנזוס על זה, ובכל זאת ישב פה אתמול סגן השר מייקל, דוקטור מייקל אורן, והביע דאגה מעסקה כזאת, הביע דאגה מההשלכות, ושאלנו אותו, מה ראש הממשלה, הממשלה, הקבינט מוכנים לעסקה כזאת על השולחן? קודם כל, אני לא יכול להתייחס למשהו שעוד לא ראיתי. אנחנו לא מתנגדים בעיקרון לכל עסקה או כל התקדמות לשלום. כל עוד יש שמירה אדוקה על כך שביטחוננו בידינו, ומהבחינה הביטחונית אנחנו שולטים בכל השטח ומשאירים גם את רוב המתיישבים במדינת ישראל, אנחנו לא מתנגדים לפתרונות. לגבי עזה, אני אפילו הצעתי בעצמי פתרון זמני שיאפשר מצד אחד לחבר את עזה לעולם כדי שהיא לא תתחבר איתנו, עם נמל בקפריסין או מזח בקפריסין שיוקדש לטובת עזה, ומצד שני יאפשר שליטה ביטחונית מלאה. כלומר, בלי סגר, אבל אם סגר רק מבחינה ביטחונית, מבחינת פיקוח ומניעת הברחות. אנחנו חושבים גם קריאטיבית, גם במצב הקשה הזה. אבל אני לא רואה כרגע בכלל התכנות להתקדמות, לא בגללנו. לנו יש רצון טוב, אלא בגלל ההתפתחויות בצד השני. אבו מאזן כבר לא בדיוק שולט, וכבר לא מסוגל להסתיר את האנטישמיות שלו, והחמאס בעזה ארגון טרור שרשמית שואף להשמדתנו. עם מי תעשי שלום? ברור. בשביל שלום צריך שניים. בשורה, כמו שראינו אתמול, בשורה התחתונה אתה אומר טראמפ לא יפקיר את ישראל אם אנחנו מחברים את הנושאים הללו. אני, הידידות גם, לא רק בין טראמפ, בין ארצות הברית לבין ישראל, היא משהו מיוחד. זה שונה אפילו מאשר בין ארצות הברית לקוריאה הדרומית או יפן. ברור. זה ידידות או ברית לאומית, דומה למה שיש בין ארצות הברית לבריטניה. זה מעבר לכאן ועכשיו, יש גם אינטרסים מקומיים, אבל זה גם משהו שהוא מעבר לאינטרסים הרגילים בין מדינות. כן. שר יובל שטייניץ, חבר הקבינט, דוקטור יובל שטייניץ, תודה רבה לך על התובנות בשלל הסוג. בוקר טוב.